טוב, אז למי שלא מכיר אותנו, אז אנחנו קצת נציג את עצמנו, אנחנו נסביר מה המטרה. המטרה זה קצת לחלוק איתכם את ההצלחה של וויז, ורשות החדשנות היא פה המערכת בתור הממשלה. אנחנו פה... יותר קרוב, בסדר? אוקיי, זה כמה שיותר להסתיר את הפרצוף, יותר טוב. אז אנחנו פה להראות קצת סטיגמות באמת. הממשלה פה מנסה... לראיין את החבר'ה בשוק הפרטי שעושים את זה טוב. ו... אה, ינון, אה, אחרי שאנחנו מסיימים פה, קופץ למשרד להשלים שעות, ואני אה, רושם שעות נוספות, זה פחות או יותר חלוקת עבודה בינינו. אה, ואנחנו קצת נתחיל, ינון, בוא תספר לנו קצת על עצמך, איך עושים את זה, איך אה, אתם אה, חבורה כזאת של צוות שמהצבא מתחיל ומגיע... במהירות מדהימה להצלחה מטורפת כזאת, שכל אחד מאיתנו פה או מקנא בך או מקנא בך מאוד. אוקיי. טוב, אז קצת עלינו באמת, אז וויז אנחנו... קודם כל באמת צוות, כשחושבים וויז זה צוות שהולך אה, הרבה מאוד מאוד שנים אחורה. אה, הכרנו, יש לנו תאריך, הכרנו ב-16.07.2001 בגיוס אה, לצה"ל. אה, בעצם אה, שם הכרתי גם את אסף, גם את עמי, אה, השותפים שלנו, שלי בוויז, וגם אה, במשך ה-20 וקצת שנים האחרונות. Ee, עבדנו ביחד, כלומר, ממש עבדנו עם... אה, התחלנו ב-8200, כאילו תלפיות, 8200, שם פגשנו את אה, רועי רזניק, השותף הרביעי. לא שומעים? שההורים שלו פה? איזה כיף. אה, ובעצם... אה, אנחנו עבדנו בצבא במשך uh, הרבה מאוד שנים, uh, כולנו המשכנו לתפקידים uh, גם פיקודיים, היינו סרנים, עשינו לפחות, uh, השתחררנו אחרי תשע שנים לפחות, אני אחרי ארבע עשרה, כולל לימודים, ובעצם הקמנו uh, את אדלום, באדלום uh, זה היה אחד מהסטארט-אפים היותר, uh, נגיד... Uh, ראשוניים בתחום הסקיוריטי בארץ, קיבלו קצת יותר חשיפה. זה היה ממש בהתחלה, זה היה כשזה עוד היה לעשות סטארט-אפ, זה היה נחשב כזה די מטורף, בטח בתחום הסקיוריטי, שהיה יחסית חדש. אדלום היה מאוד קצר בסוף, זה היה שנתיים וקצת, ובסוף נמכרנו למיקרוסופט. במיקרוסופט באמת עברנו תהליך שהוא מאוד מעניין, אגב, ל... אקו סיסטם וחדשנות, עברנו תהליך שלקחנו את אדלום מהסטארט-אפ החמוד שהיה לנו, ובעצם בנינו אותו לסקייל של מוצר אה, בינלאומי ששירת מאות מיליוני יוזרים בעולם, אה, ביזנס של יותר ממיליארד דולר, אה, ממש אה, בסקייל עולמי, זה המוצר הכי גדול בשוק שלו בעולם. אה, ולפני אה, שנתיים... Uh, עזבנו uh, כצוות האמת, uh, קבוצה די גדולה של אנשים, uh, עזבנו והקמנו את ויז, וויז uh, הוקמה בראשון למרץ, uh, הקורונה התחילה שבועיים אחרי זה, uh, ובעצם אנחנו ממש חברה שנולדה על הקורונה, בשנתיים האחרונות רצנו ממש ממש... או שהבאתם מה... אותה, אי אפשר לדעת, אצלכם בסקיורט. לא, את... תאמין לי, הפעם האחרונה ש... האמת שזה מצחיק, כי הכנס האחרון שהיה לפני הקורונה זה RSA, RSA זה הכנס הכי גדול של הסקיוריטי uh, בעצם בסן פרסיסקו. וכאילו היה את הווירוס הזה בסין, והיינו שם, וכולם בלי מסכות, ומדברים וזה, וממש ביום השלישי של הכנס, סן פרנסיסקו, פתאום אנשים קולטים שיש קורונה בעולם, וסן פרנסיסקו מכריזה על מצב חירום, כולם מתקפלים. אני חזרתי, גרתי אז בסיאטל, חזרתי לסיאטל, פתאום ממש, אני מקבל טלפון, אגב, מהסוכנת נסיעות שלי, אומרת לי, תקשיב, אם אתה רוצה לחזור מהווסט-קוסט, אז אני לא מבינה מה קורה, אבל הטיסה האחרונה יוצאת היום. ואני אומר לה, מה, אבל מה, מבטלים הכל? היא אומרת, אני לא מבינה, יש עדיין את ניו יורק, אבל אני יודעת שאתה אוהב לחזור מהווסט קוסט, אז תחליט אם אתה עולה על זה או לא. אמרתי, צ'ו, נשמע לי ממש רע, אני לא רוצה להיות רחוק מכל הוויזרדס האחרים, ולקחתי טיסה, חזרתי לארץ, וזהו. זה ככה אמרתי, שלום לסיאטל. זהו, ככה הקמנו את ווי, זה היה הסיפור, השוקים, השווקים קורסים. ובעצם גייסנו את הצוות, ירדנו לגראז' בערך באמת שישה, שישה חודשים, ממרץ. יצאנו עם מוצר בספטמבר של אותה שנה. באמת שישה חודשים לא היה, גם לא היה מה לעשות, רק עבדנו. העולם היה סגור, אנחנו בנינו את וויז, ובספטמבר התחלנו באמת לצאת עם מוצר, התחלנו למכור. הלקוח הראשון היה Fortune 100, שזה די משוגע. ומשם המשכנו. היום יותר מ-15% מהפורצ'ן 500 משתמשים בוויז, וכן. זהו, so, אנחנו ברשות החדשנות משתדלים להתחמק קצת מתחום של הסייבר. רשות החדשנות, מי שלא מכיר, זה למעשה government VC. אנחנו משקיעים בסטארט-אפים, אבל גם ביזמים וגם בחברות גדולות שנמצאות בכשל שוק, ואתם מגייסים כסף כמו מטורפים, ו... ואז אומרים, באמת הממשלה אין לה מה לעשות הרבה מאוד, אז באנו ללמוד ממכם, לא אה, ללמד בטוח. אה, ו, ומה עוד אפשר להמציא בסייבר סקיורטי? כל הזמן אה, נראה ש, שזה תחום שכל כך הרבה, אה, גם מגייסים בו כסף, כמה שיותר חברות. מצד אחד אנחנו רואים שהשוק פורח, רץ, ו, ומשקיעים יותר ויותר. מצד שני, אתם לא מצליחים ממש לפתור את הבעיות בעולם. אנחנו רואים ש... כל התחום של ה-Ratureware חוזר על עצמו בענק, אנחנו רואים יותר ויותר מקרי כופרה. אז, אז, אז איזה נישה בדיוק אתם השתלטתם בכל התחום הזה? טוב, אז זה, זה נושא מרתק. אני חושב ש... בואו נתחיל רגע בכמה קלאוד סקיוריטי, כמה סקיוריטי בכללי זה אירוע קיצוני בעולם. אם אתם מסתכלים היום על ה, ה world Economic Forum, מי מכם עוקב אחרי ה world Economic Forum? ה-WF? מישהו? ממליץ בחום, אוקיי? <laughs> okay? uh, באמת, אחלה פורום, מסתכל כאילו גלובלית על הרבה מאוד ניתוחים, על איך עושים את העולם מקום יותר טוב, והם, ה world Economic Forum בעצם מצביע על שתי בעיות uh, אסטרטגיות בעולם היום, כלומר, שתי בעיות שיכולות לערער את הקיום שלנו uh, בעולם. הראשון זה... ניחוש? מה הבעיה הכי גדולה שלנו היום? כן, Global Warming וה Climate Change זה בהחלט השני והכי וה גדול, והשני זה... סייבר סקיוריטי. סייבר סקיוריטי נחשב לאירוע השני הכי מסוכן היום, שיכול להשפיע על יציבות העולם. האמת, זה לא מפתיע, אני חושב שבשנים האחרונות כולנו השתמשנו באמצעים דיגיטליים, על ספידים, כאילו, בטח בקורונה. כולנו משתמשים לכל דבר בטכנולוגיה, ואני חושב שסיד בי סיד עם כל האימוץ של הטכנולוגיות האלו, בעצם לא שמנו לב שיצרנו פער מאוד גדול בסקיוריטי. רצנו מאוד מהר, אנחנו משתמשים בהרבה דברים, אבל לא השקיעו בסקיוריטי כמו שהיו צריכים במשך שנים, ונוצר פה בעצם חוב עצום. קצת כמו גלובל וורמינג, די כמו גלובל וורמינג, שעכשיו אנחנו מנסים להבין כקהילה באמת איך לסגור אותו. אז קודם כל, באמת, בהיבט הזה, יש הרבה יותר תקציבים שהולכים לסקיוריטי. למה הולכים הרבה יותר תקציבים לסקיוריטי? כי בשנים האחרונות, פתאום סקיוריטי נהיה משהו שמשפיע על כל אחד מאיתנו. האחרון זה היה... אטרף, לפריצה של אטרף, אני חושב שזה פתאום הרגיש מאוד מוחשי, כאילו בואנה, המידע שלי שם, אה, לאן הוא הלך, לאן הוא הגיע. שלך? האמת שלי אין יוזר <laughs> באטרף, <laughs> אני יותר איש של גריינדר הייתי, אה, אני בזוגיות טובה כבר שנתיים, אבל אה, אה, אני חייב לציין שלכל אה, החברים שלי שכן היה להם מידע באטרף, זה מאוד אישי, זה בסוף מאוד... אה, אירוע פרטי, שפתאום זה הולג לאינטרנט, זה מגיע לכל אחד מאחד מאיתנו. יש באמת גם הרבה מאוד, אני חושב, השירביט, שפתאום רואים את התעודות זהות של אנשים באינטרנט. זה נהיה אירוע פתאום מאוד אישי. ואני חושב שיש סיבה לזה שזה הופך להיות יותר ויותר אישי. יש ממש אירוע שאני אה, אה, חושב שתוקפים בעולם. בשנתיים האחרונות קרו שני דברים מהותיים. קודם כל, יש להם דרך לעשות כסף מסקיוריטי, כאילו, מלפרוץ, אוקיי? איך עושים כסף מלפרוץ? כופרה. כופרה, ransomware. כאילו, אני יכול עכשיו, בדרך מאוד פשוטה, אם אני מצליח לפרוץ לימו של המחשב, אני מצפין לו את כל הזה, מבקש ממנו 100 דולר, מי לא ישלם? כסף, ממש הצליחו להמיר סייבר לכסף. עכשיו, זה מפחיד. ברגע שהבינו את זה, קרה התהליך השני, שהוא מאוד מפחיד, שזה אוטומציה. בעצם אני יכול לבוא, אני יכול לתקוף הרבה מאוד, ואז להגדיל את התוחלת שלי לאורך זמן של התקיפה. למה זה גורם? מי מכיר את הפריצה לגלובל פייפליין? זה היה אירוע מאוד מתוקשר, שבעצם פרצו לתשתית אסטרטגית של ארצות הברית. לתוקפים בכלל לא היה מושג לאן הם הגיעו. הם תקפו עוד באוטומט, במקרה הגיעו לאיזה מחשב, הצפינו גם אותו. במקרה זה היה תשתית קריטית של ארצות הברית, וזה הפך להיות כמעט אירוע מעצמבין, מעצמתי, עד שהבינו שזה לא היה בכוונה. באמת, זה... זה מה שקרה, מונטיזציה ואוטומציה לתקיפות. זה מפחיד, זה עולם באמת פחות כיפי. אבל מי אשם? הממשלות, הרגולציה, החברות התוקפות, העובדה שאין רתיעה מספיקה? זה, זה תהליך. כמו כל דבר, יש... אה, אה, אקציה וריאקציה, אני חושב שבמשך השנים האחרונות היה, כאילו העשורים האחרונים, במיוחד בעשור האחרון, היה אימוץ הרבה יותר גדול של אה, טכנולוגיות, נוצר פער עצום, עצום, חוב טכנולוגי עצום של סקיוריטי, לא השקיעו בזה מספיק, רצו קדימה, לא הייתה מודעות, ובשנים האחרונות אנחנו רואים לאט לאט התיקון. יש הרבה מאוד סטנדרט, למשל על GDPR, שזה בעצם איך מנהלים מידע אישי. שזה נשמע היום ברור שאם אתם מוסרים את האימייל שלכם, אתם לא מצפים שזה יעבור לגורמים אחרים. זה כאילו, בטח לא שיחות באטרף, בטח לא אה, תמונות שאתם מעלים, זה כאילו אתם מצפים שמישהו ישמור לכם. זה הכל תוצאה של רגולציה מהשנים האחרונות, שאומרים, רגע, בעצם אתה לא יכול סתם לשתף את זה, יש לך איזו מחויבות כלפי היוזרים. אז זה בהיבט של רגולציה. בהיבט השני, אה, אני חושב שגם יש עכשיו הרבה יותר מודעות, הרבה יותר תקציבים שהולכים לזה, ובסוף זה הכל כסף. חברה לא רוצה להיפרץ, חברה רוצה לא להופיע בכותרות, זה נורא ברור שאם אתה מופיע בכותרות, הנזק של זה הוא עצום, ואז מפנים הרבה יותר תקציבים לסקיוריטי. וזה ההתחלה של שינוי. זה מעולה, אוקיי? עכשיו, בגלל זה אני הרבה יותר אופטימי, אגב, על סקיוריטי, מאשר גלובל וורמינג, כי באמת יש לנו פה סט של דברים שאנחנו יכולים לעשות היום, כדי לשפר את המצב שלנו מחר, ואפשר לראות תוצאות תוך שנה, שנתיים, די מהר גם. איום לטווח קרוב. איום לטווח קרוב, אה, הכי חשוך לפני עלות השחר, קשה עכשיו, אבל עכשיו באמת מגיעות השקעות. מגיעים, ועכשיו קצת לשאלה לפתרונות, מגיעים פתרונות שמאפשרים לעשות סקיוריטי הרבה יותר נכון ממה שהיה פעם, אני יכול לגעת בזה אם אתה רוצה להעמיק, אבל אז אה, באמת מתחיל שינוי דרמטי ברמת הסקיוריטי שלנו. ובוויז, למעשה, אתם באים ואתם אומרים לנו כל מה שחששנו בו עד היום, בוא לא תשמור אצלך בבית את כל הדאטה, בוא תעלה אותו לקלאוד. אנחנו, בתוך הקלאוד עצמו, נעשה לך ניתוח איומים, נגיד לך איפה טעית, איך אפשר לתקן את זה, ומה אתה צריך לעשות כמה שיותר מהר. ובעזרת זה באמת נאפשר לך להמשיך לעבוד בקלאוד. זאת המטרה, שאנחנו באמת נסמוך על אותם ספקי ענק כמו אמזון וגוגל, שהם ישמרו לנו על הדאטה. כן, ואפילו הרבה יותר מזה. היום, אם אתם חושבים על זה, בה, המהפכה הדיגיטלית שקורית בעצם גורמת לכמעט כל ארגון היום להיות ארגון טכנולוגי. זה אומר שרוב הבנקים שאנחנו עובדים איתם היום, זה בנקים עם טכנולוגיות מאוד ישנות, זה מערכות און פריים, מיין פריים, כאילו דברים, אבל Legacy. פתאום... לגאסי. לגאסי, ממש לגאסי. זה מה שמריץ את רוב העולם הבנקאי, אבל פתאום רואים בשנים האחרונות שיש את כל העולם הבנקאות דיגיטלית. פתאום יש את דיג'י uh, בנק, פתאום יש uh, הרבה מאוד פינטקים, הרבה, הרבה יותר דברים עוברים בעצם, uh, נקרא לזה, uh, לענן. Uh, ובאמת, אם מסתכלים על כל הטכנולוגיות, גם כשאתם uh, הולכים וסתם... Uh, קונים בסטארבקס, נורא ברור לכם שיש לכם אפליקציה של סטארבקס עם היוזר שלכם שם, ושאתם, או סופר פארם. ואתם כותבים בעצם, הנה אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, ושהיא שומרת עליכם נתונים, וכל זה קורה בענן. כל חברה היום הופכת להיות בעצם מפתחת אפליקציות דיגיטליות, ואז השאלה היא מי מגן, איך בונים אותם יותר נכון, יותר בטוח. עולם הסקיוריטי עבר שיפט דרמטי בשנים האחרונות. פעם היו מחפשים את הבד גאיז, כאילו היו יושבים, האנלוגיה הכי טובה לזה, אתם יושבים בבית עם אה, משקפת ומחכים ש... עם דלת פתוחה, ומחכים שגנב יגיע, ואז אתם תגידו לו, מה אתה עושה פה? אני אתפוס אותך, אני אעשה לך נו-נו-נו, אני אקרא למשטרה. זה כאילו איך שעולם הסקיורטי היה נראה כשהתמקדנו בדיטקשן. זה חשוב, מישהו צריך באמת לשים לב שלא מסובבים לך בבית, אבל העולם היום הולך הרבה יותר ל... Uh, קוראים לזה Security by Design, כלומר, אנחנו רוצים לבנות אפליקציות שמראש uh, הן לא דלת פתוחה, אלא דלת סגורה, נעולה בבריח, יש מנעול uh, נורא חזק שאף אחד לא יכול לעבור, uh, שהוא לא מדינה או משהו כאילו מעצמתי, ואתה מרגיש בטוח בבית שלך. וזה בעצם מה שוויז נותנת לארגונים לעשות בקלאוד. ארגון בונה אפליקציה לענן, וויז נותנת לו התקנה מאוד פשוטה. שבעצם אומרת לו, תקשיב, אחלה אפליקציה, יש לך פה וויק ספוט, פה יש לך חולשה, פה יש לך חולשה. אלה הדברים הכי משמעותיים שאתה צריך לטפל בהם עכשיו. לך תטפל ותרגיש יותר טוב מחר. אם יש לך שעה להשקיע בסקיוריטי, הנה סט הדברים שכדאי לך לעשות כדי להבטיח את ה... בוא נגיד, את הרמת סקיוריטי שלך באפליקציה. וזו בעיה היום שאף חברה אחרת עדיין לא פתרה, וזה גם הסיבה שוויז... כאילו, הוא באמת נכנסה לשוק שהוא כאילו נשמע שהוא קיים הרבה שנים, אבל הגישה, הפשטות שוויז בעצם מדלברת את התוצאה, פשוט שורה תחתונה, לך תתקן את זה, לך תתקן את זה. מה זה משנה מה רץ ברקע? וויז נותנת את ההמלצות הכי טובות, בעצם עושה שינוי דרמטי באיך שארגונים עובדים. הם יכולים אשכרה להגיד, יש לי תוכנית איך אני מאבטח את האפליקציה שלי לפני שפורצים מגיעים. וזה שינוי דרמטי. בעולם של בינה מלאכותית. שלמעשה הגביר את הסיכונים. אני כבר לא ממש שולט בקוד שאני כותב, חלק מהקוד נכתב על ידי המכונה באופן עצמאי, חלק ממנו זה מבוסס על תובנות שאני מקבל ממקומות אחרים ברשת, חלק מזה זה מודלים שאני אימצתי במקומות, הורדתי אה, אה, מהרשת, באופן סורס או וכדומה, ועשיתי עליהם שיפורים. ואז לא בטוח שיש לנו בכלל את היכולת... להשפיע על כל מיני מודולים וחלקים של, ה של התוכנה שאנחנו מורידים ברשת. איך אנחנו באמת יכולים בעולם כזה של בינה מלאכותית להתמודד עם כל האיומים האלה? זה נראה כאילו הבינה מלאכותית אמורה לעשות טוב, אבל היא עשה לנו הרבה מאוד רע גם, היא מכניסה אותנו לאי-ודאות. טוב, נגעת בהרבה נקודות. Security זה עולם מורכב. וויז נוגעת בבעיה מאוד ספציפית שלו, של בסוף, אם צריך הגדרה מדויקת, Cloud Infrastructure Security, איך אני מקנפג את המכונות שלי, את ה-AWS, את ה-Azure GCP, שיהיו מאובטחים. עכשיו, חוץ מזה, יש עוד שלל בעיות אה, בסקיוריטי. נגעת בכמה נקודות מאוד טובות. אה, בכלל, בינה מלאכותית, דאטה, כל מה שנוגע לנניח אה, אה, ניתוחים יותר, אפליק, כאילו, מה קורה ברמת הדאטה, זו בעיה ענקית. אה, היום, אה, באמת, היכולת לקחת דאטה ולהעביר אותו ממקום למקום היא פשוטה יותר מאי פעם. זה אכן מטרד, זה בעיה מסוג אחר. אה, אה, ואני, את האמת, יש גל של סטארט-אפים עכשיו שמתעסקים בדיוק בבעיה הזאת בארץ, וזה מבורך, אוקיי? זה ממש בעיה מסוג אחר, של איך אני עוקב אחרי הדאטה, איך אני מבין מי מתעסק פה. אקספלנביליטי. אקספלנביליטי, טריסביליטי אפילו, של אני, אני אוסף את המידע, איך אני יודע בכלל לאן הוא הגיע? איך אני יודע מי, למי עוד, מי עוד נגיש אליו? זה בעיה מספר אחת. יש בעיה אחרת שנגעת בה, של אני בכלל לא שולט בקוד שאני משתמש בו, וזו בעיה של supply chain. אני לא יודע כמה מכם זוכרים את ה-solar wins, זה כאילו קרה במהלך הקורונה. זו תקיפה משוגעת שרוצ, שרוסיה ארגנה על ארצות ארה״ב, כאילו בגלל הקורונה היא קצת, כאילו לא, לא עצרו מספיק להבין מה הלך שם, אבל בגדול אומרים שרוסיה, השתמשה בפריצה לסטרד פארטי, סולר ווינס, כדי להגיע ל... באמת, ארגונים בכל ארצות הברית, לאסוף מידע מבפנים, זה תקיפת ספליי צ'יין. אנחנו רואים הרבה מאוד תקיפות כאלה, שבעצם, במקום לתקוף חברה מאוד מאובטחת, מאוד... שיש לה חומות בצורות והרבה מאוד צוותים, בעצם אומרים, למה לי לתקוף את זה? בואו נתקוף את השליח, הוא מכניס להם איזשהו משלוח, נביא להם משהו בדרך, וככה אני אגיע פנימה. רעיון גאוני. איך לאבטח את זה, עולם שלם, זה בעיה אחרת, אה, של באמת מתחילה בקודם כל, איך אני יודע מי נכנס לי בשער של אינבנטורי, אה, אה, איך אני בכלל יודע מה ה-supply chain שלי. אה, אני לא, לא רוצה לסבך אתכם בזה, אבל זו שאלה מאוד מורכבת. כאילו, אם אני שואל אתכם, אה, אפילו שאלה בסיסית, אה, אה, מאיזה, כאילו, איזה סוגי מוצרים יש לכם בבית, אוקיי? בעצם אתם יכולים להגיד, אוקיי, מקרר. אז אני אשאל אתכם, אוקיי, ומי בנה את הצ'יפ במקרר הזה? אוקיי, אה, לא יודעים, סין. עכשיו, אי אפשר לדעת. ה-supply אה, chain הוא הרבה יותר מורכב מסתם אה, אה, לספור את הדברים שאני מתקין אצלי במערכת, כי גם הם מביאים איתם דברים. וזו באמת בעיה שהיא לא פתורה היום, כאילו, אין לה פתרון טוב היום. אה, העולם הולך הרבה יותר לסגירות. כלומר, אני אכניס הרבה פחות דברים לסביבה שלי, ואז אני מקטין את החשיפה שלי, אבל אין פתרון באמת לנהל supply chain. אז הזכרת בככה שאלה אחת קטנה, שתי, שני עולמות, ומתקשר לשאלה האחרונה שלך, איזה עולמות תוכן עוד יש בסקיוריטי? אין סוף. כאילו, רק עכשיו שתי הבעיות האלו, אין להן פתרון. זה באמת ארגון... אין איך לגשת לזה אפילו, זה בעיה ענקית. אני אגיד לך שאני עובד הרבה במשרד הביטחון. עדיין אני ממשלה, ו... מחקר ופיתוח עושים בישראל ארבעה ארגונים מרכזיים. אחד זה באמת רשות החדשנות, אנחנו תמיד מחשבים לא את עצמנו בתור הטובים ביותר, אבל יש עוד כמה חבר'ה. אחד מהם זה משרד הביטחון, שעושה המון המון, המון, אה, המון רעש והמון כסף, והתפיסה שלו, נקודה שאמרת, זה אני רוצה לעשות הכל בבית. אני רוצה לשלוט על, על כל הצ'יפים ועל הגידול גבישים <מח> ועל המעבדים. ועכשיו אנחנו עומדים לצאת במכרז של מחשוב קוונטי במשותף, זאת אומרת, רשות החדשנות יחד עם אה, משרד הביטחון. ואחת התפיסות זה באמת, האם אנחנו מייבאים מעבד קוונטי מחו"ל? או אם אנחנו מפתחים מעבד קוונטי בישראל? נכון, אנחנו 10-12 שנה מאחורה, אבל, אבל אנחנו מאוד מאוד בלחץ מזה שבאמת, כשאנחנו נקנה את המעבד הקוונטי ממקום אחר, אז, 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 אז אולי בתוך המעבד עצמו יהיה באמת אה, אה, שבב שמסוגל היום לקרוא נתונים ולשדר אותם. Eh, eh, החוצה בכל מיני מצב או שיבושים או, או באופן eh, eh, ממוקד. זה בדיוק כמו בעידן ה-GPS, שאמרו ש שיצאו עם ה-GPS, אז, אז, אז מראש ארצות הברית הגדירה, נתנה דיוק של עשרה מטר בלבד, בשביל לא לתת את, את, את העליונות הטכנולוגית הזאת לאחרים. ו... Yeah. בסדר? <coughs> בסדר, אני אדבר יותר חזק. אז מה הסיבה הזאת, יותר ויותר מדינות התחילו לפתח מערכות GPS משל עצמם, מערכות מיקום לווייני משל עצמם, בשביל להשיג את העליונות הלוויינית הזאת, ואין לזה גבול. אחת הסיבות שבאמת ארצות הברית לוחצת עלינו, לא באמת לקנות, ולא רק השקעות מסין, אלא גם לא לתת לתשתיות מסין, וגם לא לקנות יותר מדי רכיבים מסין, זה בדיוק מתוך הסיבה הזאת שרוצים שיהיה לנו את העצמאות הזאת של ה... ביטחון במידע, ואז בסוף באה חברה כמו NSO ואומרת שגם אנחנו הרעים. <laughs> <laughs> אז uh, uh, מה, מה, מה מותר? בואו נדבר קצת על אתיקה ב -security. מה מותר, מה אסור, uh, איך אנחנו uh, uh, יוצרים לעצמנו מנגנונים פנימיים? אני חייב להגיד שהייתי שותף לוועדה ממשלתית מצוינת שפרופ' קארין uh, uh, ברזילי נאון הייתה היושבת ראש שלה. והכנו מעין איזשהו מנגנון של אה, אה, בדיקה עצמית. איך אני בודק את עצמי שאני לא מפר את, את הדברים האלה. בסופו של דבר, כשאני מסתמך על הרבה מאוד דאטה, כמו שאמרת, אז אני יכול אה, לאפשר למישהו עכשיו להזרים לי המון המון דאטה ולגרום לאיזושהי הטייה. ורק בזה אני יצרתי איזושהי בעיה של סקיורטי. חלק מהתחום הזה של אקספלונביליטי שאתה דיברת עליו, זה בדיוק היכולת הזאת שאני נתתי למכונה לעשות ולקבל החלטות בשבילי. בבינה מלאכותית, אז אני אפילו לא יודע להגיד האם באמת ההחלטה שהיא המליצה היא טובה או לא טובה. איך מתמודדים עם דברים כאלה? בוא נדבר קצת על אתיקה. מה, מה אתה ממליץ לעשות? אז רגע לפני זה, אני רק אחזור לנקודה שלך על uh, כאילו uh, לבנות עצמית לעומת uh, להשתמש. זה טריקט, uh, uh, כאילו, uh, לשבת על משכורת קבועה בתפקיד שלא מעניין אותי בכלל. Uh, בעצם יש כן את ה... חיידק הזה ליצור, ואני חושב שזה קריטי, קריטי לתרבות בארץ. עם זאת, אני מסכים איתך שלסטארט-אפים חדשים, הרבה יותר קשה לקום היום. אם מסתכלים ברגע על הגישה לטאלנט, על הגישה לשוק, הרבה יותר קשה להתחרות כסטארט-אפ צעיר בראשית דרכו. בעצם נדרש, בוא נגיד, הרבה יותר כדי אה, לעבור את הרף, כי פשוט יש... רף אה, הרבה... טכנולוגיה אתה מדבר. רף טכנולוגי, רף בעצם מבחינת, uh, צ, כאילו, אם מסתכלים על VC, כאילו, בסוף על רף ההשקעה, כי יש הרבה אופציות אחרות uh, uh, שהן יותר מנוסות, יותר טובות, וזה באמת קשה להגיע לרמה הזאת, ובטח קשה לגדל סטארט-אפ שכל כך קשה לגייס טאלנט באיכות טובה בסקייל. שזה באמת הבעיה שנראה לי משותפת לכל השוק הזה, זה הטאלנט. שווה רגע לעצור רגע ולהגיד ש... Uh, uh, ככל שישראל תדע לספק טאלנט יותר איכותי במסות יותר גדולות, ככה בעצם, זה, זה האוויר שלנו, אוקיי? זה החמצן. אם לא נדע לייצר אה, הרבה יותר טאלנט, טאלנט, אה, כל בן אדם שיכול להצטרף לשוק ה... מה? אה, אז כל, בעצם טאלנט שיוכל להצטרף ולתרום לשוק... אה, מוביל טכנולוגי. מוביל טכנולוגי, זה לא רק טכנולוגיה. אה, בסוף אנחנו רואים היום... שככל שיש יותר יוניקורנים, איך זה משפיע על השוק הישראלי. השלל התפקידים, אני מחפש היום מלא פרודקט אנליסט, technical writers, אני מחפש דליברי, אני מחפש באמת הרבה מאוד פונקציות שהם לא רק עכשיו מפתחים פרופר, וזה בעצם משפיע על השוק, יש הרבה כמו וויז, שבעצם מייצרים פה פונקציות שהן לא לאו דווקא בהכרח טכנולוגיות. מה הן כן צריכות להיות? Forgetting... אנגלית ברמה גבוהה, חשיבה אנליטית, כאילו, אה, אה, יכולת לתקשר עם שוק בינלאומי אה, ברמה, באיכות תורן. לגור וerma. ליד אה, רוטשילד. דווקא פה אפשר לעשות רימון. לא, זאת השאלה, ه, <אג> <script> האם אתם משתמשים בעובדים בחו"ל, בעידן של זומים, למה אנחנו צריכים שהם כולם יהיו ישראלים? או שלא צריכים? שאלה מעולה. אני, אני דווקא חושב שזה שיש את הצוות, יש משהו בלעבוד עם אותה תרבות, באותו מקום, עם אותה שפה, אה, עם, עם אותו בעצם סט ערכים משותף, שעוזר לך לרוץ הרבה יותר מהר, הרבה יותר נכון, בצורה הרבה יותר אה, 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 טבעית. אפשר לגייס בחו"ל, אפשר לה, להוציא פונקציות מסוימות לחו"ל, בא עם זה עלות, זה יהיה הרבה יותר איטי, לא משנה כמה זה, זה הרבה יותר איטי, זה ידרוש סקילס מסוג שונים של לעבוד. אני לא, כאילו, אם הייתי בוחר, הייתי בוחר לעבוד רק עם, uh, כאילו, אנשים שבסוף אני, קל לי לתקשר איתם. ואני חושב שזה בסוף, uh, האמת שיש סיפור, uh, כאילו, דיברתי עם חבר, והוא uh, uh, ממש התלונן, המפתחים פה, יש, אני מחפש מפתח פרונט-אנד, uh, המשכורות פה משוגעות, אני הולך למזרח אירופה, אני משיג ברבע מהמשכורת, אותו דבר. אז שאלתי אותו, למה, אני, אז למה אתה לא מגייס באירופה, במזרח אירופה? הוא אמר לי, לא, כי אני רוצה בארץ. אמר לו, נו, אז שלם. כאילו, מה, מה לעשות? אתה רוצה טאלנט שישב איתך, וזה המחיר שלו, על זה שאתה רוצה שהוא ישב איתך. ואני חושב שזה בדיוק זה. האם אנחנו רוצים לזוז מהר, לייצר? בסוף, העדיפות היא באמת לעבוד קרוב, לעבוד בצוותים. ישראלים עובדים מאוד שונה מאמריקאים. תלך לאמריקאים, שם, אתה יודע, הם יכולים לגייס רימורט, יכולים לעבוד. כאן יש דווקא, נראה לי, יותר צוותיות כזאת, שעוזרת לרוץ הרבה יותר מהר. אה, אני לא יודע, זו החלטה. בוא נחזור שנייה לגידול, אני מנסה להיות די-ג'יי ולהרגיש את הקהל. אה, אה, בוא נחזור שנייה, לאנשים פה רוצים באמת ללמוד ממך ולהבין, איך, הגעסתם, איך גייסתם את הלקוח הראשון? מה, מה גורם אה... לחברה כזאת קטנטונת ש... אז השקל הראשון, אני מת ש... שוב, וויז בסוף אה, היא קבוצה. אנחנו רצים עם אותם, גם משקיעים, בעצם הלכנו עם אותם משקיעים שהשקיעו בנו באדלום, הם רק חיכו, כאילו <laughs> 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 בסוף <laughs> את הקויה, אינדקס, סייבר סטארטס של גילי רענן, בעצם אלו המשקיעים שהיו איתנו מהיום הראשון, ב, כאילו לאורך הזמן באדלום, והצטרפו אלינו מהיום הראשון בוויז, כי הם צוות, אוקיי? Okay, אנחנו עובדים איתה הרבה שנים, היה להם מאוד קל בעצם להגיד, טוב, אנחנו, וגם הם, אגב, הם לא, עשינו רעיון, אפשר לדבר על הרעיון שהתחלנו איתו, עשינו שלושה פיבוטים בארבעת החודשים הראשונים של וויז. אה, כולם חושבים שכאילו, מתחילים, יצאנו מזה, היה לנו רעיון. מגיעים לשוק ומגלים מהר מאוד שאנחנו צריכים לשנות. לא פעם אחת, שלוש פעמים. שלושה פיבוטים דרמטיים, ותחשוב איך זה מרגיש למשקיעים שהם השקיעו באיזה רעיון, שכנעו את כל החברה שלהם להשקיע באיזשהו אה, <אז> קונספט ספציפי. מה גרם לשנות פיבוט? הלקוחות? כן. איתם? כן, כן. אה, זה מאוד, זה דווקא הנקודה הקריטית, בעצם שלושה פיבוטים, המשקיעים זורמים, אומרים סבבה, אם אתם חושבים, אנחנו איתכם, כי הם משקיעו בצוות, לא ברעיון. איך עושים פיבוט? בעצם יש נקודה קריטית בלהקשיב ללקוחות. אני אתן לכם רגע את ה... בסוף עלינו ב... באמת יצא לנו מדהים, כי בדרך כלל צריך לנסוע לחו"ל, לפגוש את הכוחות, לוקח מלא זמן לארגן את זה. עשינו את הכל בקורונה, היינו עולים לעשרה זומים ביום, באמת, בבוקר עובדים עם הפיתוח, בערב עולים לעשרה זומים, עשרה לקוחות מאוד גדולים, כולם נגישים בבית, רק מחפשים מה לעשות, עולים איתם לזום, ובעצם אנחנו תוך כדי השיחות, קודם כל היינו משתמשים, אני ארים רגע לחברה ישראלית אחרת, היינו משתמשים בגונג. גונג היא חברה ישראלית מדהימה, עושה פתרונות לסיילס, שבעצם מקליטה שיחות לסיילס, כדי זה השתמשנו בהם בכלל לכל השיחות של ה-Customer uh, Discovery שלנו, כל השיחות של הוולידציה. למה עשינו את זה? אתה עולה לשיחה עם לקוח, כל אחד נכנס לשיחה ויש לו איזושהי תפיסה בראש, ובאופן פלא, מה שהלקוח אומר, מתלבש בול על מה שהיה לו בראש. עשינו מין תרגיל כזה, אנחנו עולים לשיחה, בעצם היינו עושים... Uh, ניתוח אוכר של השיחה בגונג, כמובן, מבקשים אישור מהלקוח, לקוחות מאוד זורמים על זה, ואז אנחנו ממש יושבים על הטרנסקיפט ומקשיבים מה הלקוחות, קוראים, מקשיבים מה הלקוחות אמרו בדיעבד, ומנסים רגע להבין מה הם באמת, מה באמת התניע אותם, מה באמת הם אהבו, מה באמת הם אמרו. היינו יוצאים משיחות, כל אחד חשב משהו אחר לגמרי, היינו חוזרים לגונג והיינו לומדים. רגע, בעצם, הם... והשאלה היא מה המבחן. המבחן זה מתי שהלקוח יצא מהשיחה, וכל הלקוחות, אגב, כולם, בלי יוצא מן הכלל, אמרו על כל הרעיונות שלנו, בכל שלב, שזה רעיונות נהדרים, אוקיי? כולם אמרו שזה וונדרפול, והלוואי שהיה להם את זה וזה. אבל חיפשנו את ה... כאילו, מה הם יעשו עם זה? מה הם, מוס... מה הם מחפשים לעשות עם זה? באיזשהו שלב אה, הבנו שכל ה... וונדרפול זה אחלה. מה שאנחנו באמת מחפשים זה, אוקיי, בוא, אתה רוצה להתקין? בוא, תגיד לי מי יתקין. ועד שלא היינו מגיעים להתקנה, לצעד הבא, בעצם מבחינתנו זה היה שיחת כישלון. כאילו, אם הלקוח לא אמר, טוב, בוא, תגיד לי מה הצעד הבא, בעצם לא, זה לא הייתה שיחה מוצלחת, לא משנה מה הלקוח אמר, אוקיי? זה כאילו תרגום מאמריקאית לישראלית. Let's, ולק... have, let's have dinner someday. Let's have dinner, he come, <laughs> I'll host you, וזה הכל. אם הוא לא אמר, בוא נתקין, בוא תדבר עם הצוות הזה, שיתקין אתכם, שאני רוצה שהם ישמעו כדי לראות אם זה מתאים, בעצם זה לא שיחה מוצלחת. דיברנו על רעיון. בעצם אמרנו, יש לנו קונספט, בוא תחבר אותנו לצוות, שהצוות יגיד אם זה מה שהוא היה רוצה עכשיו, או איך הוא היה משתמש בזה. אז אני, אני דווקא לא אוהב לשאול שאלות, כי open-ended questions זה כאילו, אתה יודע, זה... פילוסופי. באת להם אל... עם, עם הפתרון, והם אמרו, אוקיי, זה, אני צריך את זה, אבל הם לא אמרו לך... אוקיי, okay, דבר עכשיו עם ג'ף. בדיוק. בעצם מה שאתה רוצה לבוא, כיזם בתחילת הדרך, זה לבוא ולהציג תזה. אבל לעשות את זה, <coughs> מה זה בחמש דקות, אוקיי? Okay? אני הייתי יכול לעשות שיחת ולידציה ברבע שעה. רבע שעה אני עולה עם לקוח, גם אם אין לו זמן. רבע שעה, חצי שעה, תמיד אנשים יכולים להכניס ללו"ז. אתה מתחיל ב באמת, אם צריך חמש דקות, חמש דקות. אם, אם יש לי עשר, עשר דקות. הנה התזה, הנה אנחנו. שקף עלינו, מי אנחנו? שקף, מה הבעיה? שקף, מה הפתרון שאנחנו מציעים? ממש, זהו. שלושה שקפים. לא יותר מ-15 דקות. כל י... מה זה? אז... אז שנייה, אני תכף אחזור לנקודה הזאת, אבל כאילו באופן כללי על ולידציה, שלושה שקפים, אה, מי אנחנו, בעיה, איך אנחנו מציעים לפתור, ושקט. זהו, מה אתה חושב, או מה את חושבת? שקט, שקט על השיחה. עכשיו, מהנקודה הזאתי, בעצם יש אופציה להקשיב ללקוח. מהניסיון שלי, רוב הפעמים צוותים נוטים, נוטים לפספס את ה... מה קורה ב-20 דקות האלו, אוקיי? או שהם ממלאים את כל החצי שעה בלהסביר על הפתרון, ואז מקבלים וונדרפול בסוף, או שהם מפספסים את התוצאה, כאילו, מה בסוף הלקוח באמת חשב. אז אני חושב שה-20 דקות האלו הן קריטיות כדי בעצם לקבל את כל הפושבקים, להבין רגע, אם באמת היה לך את זה, כמה היית משלם על זה, כמה זה שווה לך, הבעיה הזאתי. איזה צוות היית מעביר את זה הלאה? מה היית עושה עם זה היום? איזה כלים היית... מח... כלומר, לשאול שאלות סופר קונקרטיות כדי להבין מה באמת ה-pain uh, point, אוקיי? Okay? כאילו, לה... מה באמת הוא היה עושה עם זה? כי וונדרפול מקבלים על הכל. מה תכלס הדברים שהוא היה עושה עם זה מחר, זה שאלות קריטיות, וזה מה שמעניין. עכשיו, אם יש לך מדד להצלחה, שזה האם עברתי לשלב הבא או לא, אז כבר יש לך מנגנון די סדור לאיך אתה מתקדם ומתי צריך פיבוט. אחרי שאתה מסיים חמש שיחות שאתה אומר לך, אחלה, אבל לא מעבירים אותך לשלב הבא, כנראה שאתה לא במקום הנכון. אז אתה חוזר אחורה לגונגים, ואתה בעצם מקשיב, רגע, אז מה כן עניין אותו? מה כן עניין אותם? יש פה מכנה משותף, ומשנה. ואז אתה עולה לאותה שיחה עם מסר קצת אחר. וככה בעצם עשינו. בז... ולידציה. פשוט להתקנה. להגיד, הלקוח אומר, כשיהיה לך מה להתקין, הנה הצוות שיתקין אותך. ממש להגיע למשהו קונקרטי. וממש, זה התהליך שעשינו. בזמן הזה אני רק אגיד משהו קטן, היה שאלה למי אנחנו מכוונים. <laughs> מעניין. בדרך כלל אתם מתחילים עם אנשים מאוד רמי דרג, כאלה שמביני עניין, מנהלים דגולים, והם בכלל יגידו על הכל וונדרפול. הדרך היא בעצם, זה כשאתם עוסקים באנטרפייז, אוקיי? ככל שאתם, בעצם המטרה היא לחתוך בדרגות ולהגיע לפרקטישנרס, להגיע לבן אדם שיקטר לכם על הכל. מהרגע שאתם מגיעים לבן אדם שמקטר לכם על הכל, פתאום האמת יוצאת לאור, אוקיי? ו אבל קשה להגיע אליהם, כי הם... הסטארט-אפים, הוויסים לא מכירים, לא יחברו אתכם אליהם, לא זה, וגם הם לא מקבלים את זה בקונטקסט הנכון, הם גם לא ידעו איך לתת לכם. אז חייבים לעבור את התהליך הזה, all the way from the C-Level עד לפרקטישנר, ואז מתחילים לקבל את המציאות. אגב, רוב הפעמים uh, זה פליפ, כאילו, ה-C-Level אומר, וואי, מדהים וזה. אתה מגיע לפרקטישנר, שטויות, מה, יש לי כבר 70 מוצרים שעושים את זה, הדבר האחרון שאני צריך זה עוד אחד. אין לי מה לעשות איתך. זה דברים מעולים, אוקיי? כל פידבק זה קריטי. אוקיי. אני רואה שבלחץ הקהל עברנו לשאלות ותשובות, ובדיוק, אנחנו מדברים בדיוק שעה כמעט. שעה. אז אה, באמת, אה, אה, יש לנו, נועה, נכון עוד כמה דקות לשאלות ותשובות, נכון? כמה דקות. שאלות, <לשאלות> <שאלות> ותשובות, אה, שעה-שעתיים לא, אבל <laughs> ניתן לכם. אה, כן, רק שאלות ותשובות, תכתבו על, כן, על השאלה. אנחנו מקליטים הכל גם לפודקאסט וגם ליוטיוב. אז אוקיי, הייתה שאלה איך רשות החדשנות הייתה חלק מהתהליך, אני חושב שאנחנו לא היינו חלק מהתהליך עד כמה שאני מבין. וזה בסדר שאנחנו לא היינו חלק מהתהליך, אנחנו פה קודם כל לבוא וללמוד ממי שמצליח, וממשלה צריכה להסתכל. היה היום דיון מאוד מאוד יפה בגלובס, אני חייב להגיד, שהאם אה, אה, הפלא הטכנולוגי הזה שדיברת עליו צמח אה, בזכות הממשלה שפיתחה את כל מיני יוזמות הייטק כאלה ואחרות, או, למ... או בזכות אי ההתערבות של הממשלה. אז אני חייב להגיד שרשות החדשנות, יש לה שתי תפיסות מאוד מאוד אה, ברורות. פעם אחת היא באה ואומרת, אנחנו בבטם אפ, אנחנו משתדלים כמעט ולא לקבוע אה, נושאים שבהם אנחנו שמים כסף, ולא שמים כסף פר תחום כמעט בכלל. יש יוצאים מן הכלל, עכשיו האקלים דיברת וכולי. ודבר שני, איפה שאין כשל שוק, איפה שמצליחים לגייס כסף מצוין, עדיף אפילו לא כסף ישראלי, עוד יותר טוב. וזה בסדר גמור, אבל אנחנו אה, אה, כן צריכים עכשיו להכיר מה קורה בעולם, לשנות את התפיסת עולם, להגיב מהר, ואם יוצאים כאלה יוניקורנים, כמו וויז, בוא נשאל אותם איך אנחנו לא רק לא מפריעים להם, אלא מה הם צריכים מאיתנו. אז דיברת עכשיו על טאלנטים. אז למשל, חלק ממה שאנחנו עושים זה מנסים להבין איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת שחסר טלנטים, אנחנו מבינים עכשיו שנורא היו רוצים ישראלים דווקא. חלק ממה שאנחנו יצאנו עכשיו זה באמת הטבות מס למי שחוזר לעבוד בארץ, או שמי שעולה לארץ וכדומה, וזה חלק מהעניין. ויזות עבודה להייטק. נכון, ויזות עבודה להייטק. זה, זה דברים שאנחנו יכולים לפתור לחלוטין. בח, אנחנו יכולים גם לעזור לסטארט-אפים שהם בתחומים פחות... חשובים, אבל אולי נהיה יותר חשובים קדימה. בואו נסתכל שנייה על התחום הקוונטי, שלפני שלוש שנים היה כלום פחות או יותר, והיום יש קצת יותר מכלום, יש בערך 13-14 חברות, בזכות הפעילות של המחשוב הקוונטי שאנחנו באמת מבצעים ותומכים יותר ויותר. אז זה, זה חלק מהעניין, מה, מה אז מקווה שעניתי על השאלה. וואי, שאלה מעולה. תחזור, אה, איך אני מאזן בין קלות האינטגרציה ליכולות המוצר? קל מאוד, קלות האינטגרציה. אה, העולם היום הוא אה, דורש להצלחה, אפס חסמים. אה, אני אתן דוגמה מאדלום. אדלום התחילה בכלל עם פרוקסי, אוקיי? אה, אדלום, אה, כן, השתמשת, אז אה, בעצם היה פרוקסי, וזה, שוב, wonderful idea, אוקיי? יכולות <laughs> מדהימות, אבל מה, כשבאים להתקין פרוקסי, אה, לא חוויה נעימה, מאוד אינטרוסיב, 99% מהלקוחות נופלים בדרך להתקנה, גם אם הם מאוד וונדרפול, ובעצם, למה, למה אדלום בעצם פרצה? כי אדלום בא עם הקונספט של הקונקטורים המהירים. בעצם יש לך קונקטור, חמש דקות, אתה מקבל פחות מהיכולות של הפרוקסי, אבל מיידית, בקלות, אף אחד בכלל לא צריך להתערב. שם אדלום התחילה את הפיק. חברות מדהימות, נטפליקס, לינקדאין, כאילו ראו את זה ואמרו, וואלה, אני יכול להתקין את זה היום, למה שאני לא אעשה את זה? אני רואה את הוואליו, בוא נעשה את זה. Uh, בעצם ככה גדלנו מאוד מהר באדלום, בוויז התחלנו ככה. מדברים על טעויות? Uh, קלות, אינטגרציה, זה הדבר הכי חשוב במוצר שלכם. כמה... No agents, בלי agentים, בלי side cars, בלי שום דבר שדורש, שיוצר פריקשן אצל הלקוח. Uh, הכל בקלאוד, הכל בקלאוד, הכל פשוט. Uh, אני חושב ש... Uh, כולנו בסוף, בסוף, מה זה אנטרפרייזים? חושבים על אנטרפרייזים, וואלה, הם יעשו כל דבר. אבל זה לא נכון, בסוף אנטרפרייזים זה קבוצת אנשים כמונו, שמריצים ארגון, וכמו שאני, אני לא רוצה זה, יש, לי יש אייפון, אם נותנים לי את הטלפון מהסוג האחר, אני לא יכול לגעת בו, אני לא מבין מה הולך שם. אני לא מבין. אני לא יכול לגעת בו, אז אני לא אתעסק בזה בכלל. כל מוצר שהוא מורכב, פשוט נופל בשרשרת. יש תמיד כאלה שמאוד ירצו להתעסק במורכבויות, אבל הם הולכים ופוחתים, ובטח ובטח בארגונים, ובסוף ארגונים זה אנשים שרוצים משהו פשוט, רוצים להיות מוצלחים, רוצים להתקין. אז בעצם, אני אומר את זה באמת בהרבה מאוד uh, אספקטים, יש מאוד קונסיומריזציה של עולם האנטרפרייז. הם רוצים פשטות, הם רוצים UI יפה, הם רוצים לקום בבוקר ושהכול יעבוד להם פיקס, הם לא רוצים בירוקרטיות. קלות האינטגרציה היא קינג לכל מוצר היום, אוקיי? זה כאילו... ואז באות יכולות, כדאי שיהיה כמה שיותר. <laughs> אחד הפיבוטים, כן. אז התחלנו מרעיון של uh, Cloud Networking, אוקיי? Uh, בעצם אמרנו, מעולה, יש... זה בעצם היה איך עובד Cloud Networking בין Data Centers בענן. היום, לא משנה, זה כיוון אחד. הלכנו, אני עדיין חושב שזה רעיון נהדר, הלכנו למלא, באמת, טכנולוגית זה באמת צורך סקיוריטי נדרש, יש באמת מחסור אה, עצום בניטור של האזורים האלו. אה, ו, ומה שהיה אה, מעניין זה שהגענו להרבה מאוד אה, סיסואים עם, אה, עם הרעיון הזה, והצגנו להם וונדרפול אידייה. איפה היית מתקין את זה היום? תשמע, אני לא באמת יודע מה יש לי בענן, אני אגיד לך את האמת. אחד אחרי השני. ואז אנחנו אומרים, בואנה, רגע, מה מה פספסנו פה? כאילו, זה הענן שלהם. הם לא יודעים איפה אפילו להתקין את הפתרון הנפלא שלנו. וזה הפיבוט הראשון. בעצם אמרנו, וואלה, הם לא יודעים. רק כדי להגיד את רמת התמימות, אמרנו, טוב, בטוח יש לו את המידע בכל מיני מערכות שונות, אז אנחנו נאסוף את המידע מהמערכות השונות ונציג לו את זה. וונדרפול אידיאה, אוקיי? כן, זה בדיוק מה שאני צריך, וזה. הולכים. מגיעים לפרקטישנר, מה פתאום, אין לנו כלום. אין, הוא לא יודע בכלל. אין לו מושג. אין לי איפה לתת לך את המידע הזה. מה זאת אומרת? רגע, אז אני צריך לאסוף את כל המידע? פיבוט שני, אז אני אוסף מידע... קיצר, אני אסוף מידע מהקלאוד. אז אסבנו מידע מהקלאוד. מה, הכל מדהים. ואז הוא אומר, רגע, אבל לא, אתה לא רואה בכלל מה יש על המכונות, אני צריך את האג'נטים, אני לא יודע להתקין אג'נטים. אוקיי, נעשה את זה גם בלי אג'נטים. בעצם ככה יצרנו תהליך שאנחנו לא מת... בעצם עברנו מקלאוד לפול סטייק, כאילו כל האפליקציה, לא משנה, למי שזה אומר משהו, אבל בעצם עברנו ככה כמה פיבוטים, וכל אחד זה על סמך פידבק של בסוף מה היית עושה עם המוצר הזה מחר והוא נתקע. אז עשינו משהו מעניין, עוד uh, טיפ, uh, בעצם... Uh... למדנו בוויז מעד הלום. יש סארט-אפים שבסוף לקוח אומר משהו, רצים, יאללה, יאללה, נעשה את זה מהר, נציג משהו ללקוח. בוויז, אתה סקנד טיימר, אתה מגיע רגוע, אוקיי? אתה אומר, תשמע, אמר לי זה, אני לא מתרגש, בוא נעשה ולידציה עוד ועוד, ולא רצנו לפתח כל דבר. אגב, גייסנו מלא אנשים בזמן הזה. הם לא פיתחו את המוצר. אחד מהיתרונות הכי גדולים, איך מצמיחים חברה תוך שנה, בזמן שעשינו את הוולידציה במוצר, בעצם הפיתוח, מה שהוא בנה זה כל התשתיות פיתוח, אוקיי? כאילו, בחר תשתיות, בנה תשתית CICD, לוויז היום יש את התשתיות פיתוח, לא יודע, עבדתי עם כמה עשרות צוותי פיתוח בהיסטוריה שלי. זה תשתיות פיתוח הכי מדהימות שראיתי בעולם, זה רועי רזניק הקים בוויז, בתקופה שאנחנו עשינו את הוולידציה. יש לנו גרסה אוטומטית, אין בדיקות, כאילו, הכל בדיקות אוטומטיות, הכל, הכל פיקס, כמו שעון. נקי, מסודר, והיכולת, לה, כאילו, נוטים לחשוב בסטארט-אפ, טוב, מה, אני אשקיע בתשתיות כאלו עכשיו, אין לי זמן, נעשה את זה מחר? אין מחר. אם לא עשיתם את זה בתחילת הדרך, יגיע השלב שבו צריך ללחוץ על הגז, ובחיים לא יהיה לכם זמן לתקן את זה. ניסיון עד הלום. אה, בגדול, מהרגע שעשינו את זה, זה יצר לנו גם ולידציה מאוד חזקה. לא פיתחנו כלום עד שלא היה לנו קליק, עד שלא אמרנו, יאללה, יש לקוח שבא להתקין את זה עכשיו, לא אחד, כמה. ומצד שני, בנינו בזמן הזה תשתיות שכשידענו מה לפתח, זה רץ, זה רץ. וזה... מדברים על בגרות, על יוניקורנים וזה, זה... כאילו, לא נוטים לדבר על הדברים האלו אה, בדרך כלל, אבל זה קריטי. בלי תשתיות כאלה מהירות, לא היה וויז מוצר תוך חצי שנה, אוקיי? זה לא היה קורה. אני, I... אני מתפרץ שנייה, אני מנצל את הזכות. אבל אתם באתם מהסביבת קלאוד של מייקרוסופט. יש היום... אה, מייקרוסופט היא... היא סליחה על ה... עלה... פגיעה במייקרוסופט, אבל היא לא בדיוק הגורם הקלאוד המוביל ביותר בעולם, אולי מקום שלישי. ורוב החברות בפורצ'ן 1 הנואט משתמשות בכלל ב-AWS. אתם עובדים על מולטי-קלאוד? איך, איך ידעתם בכלל, הרי את הוולידציה עשיתם מול הלקוחות, איך ידעתם בכלל שהקלאוד פרוביידרס ייתנו לכם בכלל לעשות את כל הבדיקות האלה? לא, זה... אוקיי, okay, קודם כל, אה, טכנולוגים טובים לומדים מהר מאוד כל טכנולוגיה. אה, ספציפית, יצא לנו לעבוד באדלום עם AWS, הכרנו את AWS ממש טוב. יצא לנו גם להכיר את Azure ממש טוב. אגב, עוד אנקדוטה, אה, אה, רוב מוצרי ה-Cloud Security התחילו כפתרון ל-AWS, כי הם המובילים באמת בשוק, והכי הרבה מהשוק עצמו. בוויז אמרנו, חלק מהבעיה היא שכל המוצרים מתחילים כ-AWS. אגב, אה, טיפ לבניית אה, מוצר. Uh, יש חוק שנקרא 0-1-אין-סוף. מי יודע מה זה? 0-1-אין-סוף? אף אחד. Uh, <ש> דברים... לא, no, אין סוף זה design pattern שאומר שכל אובייקט יש בעולם או 0 כאלו, כלומר אסור לייצר, או בדיוק אחד כזה, בדיוק אחד כזה, נניח אלוהים, למי שמאמין, או סוף כאלו, אוקיי? אין באמצע, אין עולם שבו יש בדיוק עשרים אובייקטים מסוג מסוים. זה או אפס, או אחד, או אינסוף. למה זה כזה קריטי? כי כשבאנו לבנות את וויז, אמרנו, אם, נבנים, אם נתחיל ב-AWS, שזה כאילו הדבר הטבעי לעשות, ניתקע עם מוצר שהוא בנוי לאחד, ואז נשבור את הראש איך להפוך אותו לאינסוף. ואז אמרנו, לא, אנחנו נתחיל ב-AWS ו-Azure, כי זה הפלטפורמה שאנחנו מכירים הכי טוב. אה... והלקוח המשמעותי הראשון, ופיתחנו את כל המוצר בעצם בטנדם, ככה שכל קונספט שהכנסנו, מראש שאלנו את עצמנו איך הוא מתאים גם ל-AWS וגם לאשו. וזה יוצר באמת מוצר שהוא מולטי-קלאוד אמיתי, אוקיי? ממש מוצר שהוא נולד למולטי-קלאוד. אין שום הטיה לענן כזה או אחר. מה קרה? אה, אה, הלקוח הראשון, הממש ענק שהתחלנו לדבר איתו ונהיה זה, זה היה אחד הגדולים על GCP. ואז הוספנו את GCP, ובעצם וויז די מההתחלה תמכה בשלושת העננים במקביל, שכשמסתכל על זה מבחינה מוצרית זה די מדהים. אז קונספט עיצובי למוצר, אם אתם מולטי משהו, תתחילו משתיים. זה יעזור לכם מאוד לא לעשות טעויות של אחד. עוד שאלות? טוב, אני, אני אתחיל, כי אתה מדבר יותר, יש לך זמן לנשום. <laughs> אז קודם כל, יש לנו את תוכנית תנופה. זו תוכנית שנותנת 200 אלף שקל ליזם, ב-85 אחוז השתתפות שלנו, זאת אומרת, 15 אחוז אתה צריך להביא מהבית איכשהו, אבל זה באמת חלק גדול מהכסף. אתה מגיש, מקבל תוך תשעה שבועות תשובה, אתה יכול להגיש כל הזמן, ולהתחיל לבנות את הפרוטוטייפ הראשון שלך. באותו גראז' כזה שנמצא בבית, לבד, עם עוד מישהו, ולרשום פטנט לעשות מחקר טכנו-כלכלי, זאת אופציה אחת. אופציה שנייה זה נניח אם אתה חוקר באקדמיה, אז אתה יכול לקבל מאיתנו כסף לקבוצת מחקר אחת, או שלושה, עד שלוש קבוצות מחקר, שם אתה יכול להגיע גם עד 900 אלף שקל בשביל לבנות את, באמת את הרעיון הראשוני ביותר, ואם אתה סטארט-אפ, אז כמובן... אתה יכול להגיש את, לקבל תמיכה. אנחנו נותנים טווח מאוד מאוד גדול, יש לנו קצת יותר מ-40 מסלולים שונים. אני, אני אחראי ספציפית, אני לא הצגתי את עצמי עד הסוף, אבל אני סמנכל של זירה תשתית טכנולוגית, זאת זירה שעוסקת בטכנולוגיות טיפה יותר, או מחקר באקדמיה, או העברת ידע מהאקדמיה, או מחקר בטכנולוגיות עתידיות ותשתיות. Uh, אנחנו למעשה הקרן של מחקר יישומי הגדולה בישראל, כי 1.7 מיליארד שקל בשנה אנחנו uh, uh, מוציאים, עם אחוז הצלחה הגבוה ביותר מהקרנות הממשלתיות שאני מכיר בעולם, ועבדתי הרבה שנים באיחוד האירופאי. Uh, אנחנו, מעל 50% אחוז מהמגישים אלינו מקבלים בסופו של דבר את הכסף, שזה מדהים בכל קנה מידה עולמי, אבל אנחנו כן רוצים לראות שיש מישהו מסכן גם משהו מהבית. אז לפעמים זה באמת בקטנה, בחמרה של 15%, ולפעמים זה הרבה יותר. אנחנו עובדים עם כל משרדי הממשלה, אנחנו קרן ביצועית של כל משרדי הממשלה, אבל גם עובדים ישירות מול היזם הפרטי שרוצה לבוא עם הרעיון. אנחנו מקיימים הרבה מאוד פיצ'ים שונים שמאפשרים לכם לבוא ולשאול שאלות עם, עם בן אדם איך להגיש ומה להגיש, הכל הגשה היא מקוונת, אונליין, בקלאוד. אנחנו צריכים לשבת, סליחה? 16 לדצמבר, יש לנו, ה... יש לנו בזום של רשות החדשנות שאתם יכולים לעלות ולשאול שאלה את כל מנהלי מסלולים הרלוונטיים דרך האתר של רשות החדשנות, אפשר למצוא בגוגל. הכל הגשה היא אונליין, אבל אנחנו ניזהר ו... ו... וניגש אליכם שתגידו לנו מה, מה הבעיות באפליקציה שלנו. יש לנו הרבה בעיות. עכשיו תורך. אז כן, מה הקסם של וויז? בסוף, מה היה הקליק? בסוף, מה שהגענו למצב שהיה לנו איזה שהיא... היה לנו שלושה-ארבעה סליידים שעברנו עליהם, וכל הכוח אמר, אני רוצה את זה. עכשיו, אני, למה אין לי את זה עכשיו? לך דבר עם משה, לך דבר עם חיים. Uh, מהרגע שראינו שזה רפיטבילי, וראינו, וואלה. האמת שבתחילת הדרך חשבנו שהבעיות האלו פתורות. כלומר, הנחנו באמת שיש כלים שכבר פותרים את זה, וככה הבנו שלא, שזה כאילו סתם כזה... Uh, לכאורה. וכשהבנו שבאמת יש שם בעיה אמיתית, שלקוחות מוכנים גם לשלם על זה די הרבה כסף. אגב, השאלה השנייה שאנחנו תמיד שואלים, זה לא רק התקנה, אלא גם כמה זה שווה לך, אוקיי? לא כמה היית משלם על זה, כמה זה שווה לך, בתכלס. ואז אתה מקבל סדר גודל, 10,000, 100,000, מיליון דולר, וזה נותן גם תחושה לגודל הבעיה. בלי כסף, זה לא שווה. בסוף, זה באמת כסף, זה בסוף כמה הבעיה כואבת לך, כי אם זה בחינם, אפשר לקחת הכל. אז זה גם משהו. או-אה, לא, לא, לא. Um, לא, לא, העולם לא באמת, עולם הסקיורטי, יש חלק מעולם הסקיורטי שאומר, מצאתי אצלך בעיה, עכשיו אני אראה לך אותה ואתה תשלם עליה. זה לדעתי מוצר סקיורטי שהם uh, הולכים ונכחדים, תכלס. כאילו, זה לא גישה טובה, כי היא מאוד מונעת uh, פחד. Uh, לדעתי עולם הסקיורטי עובר היום מאוד uh, התפכחות מסוימת, התבגרות, והיום המוצרים הם הרבה יותר uh, דרך... לדעתי, הדרך הנכונה למכור סקיורטי זה להגיד, שמע, אני יכול לעזור לך לתמוך בביזנס שלך, להיות הרבה יותר סקיור, בלי שתפחד. להפך, אני דווקא, ת, לא תפחד אם אה, תעשה את הדברים במסלול הנכון. זה נורא לא, אה, אני חושב שדווקא קוראים לזה פאד, פי, רן, סרטנטי ודאוט, דווקא פאד זה לא דרך טובה למכור. הה, הגישה הוויזית בכללי, היא, בואו נהיה חיוביים, בואו ניצר כלים שיעזרו לארגון להשתפר. הסקיורטי רוצה להיות יותר טוב, ניתן לו כלים להיות יותר טוב. זה דווקא בחיים לא לבוא ולהגיד לו, אתה עושה עבודה גרועה, הכל אצלך פרוץ. להפך, זה, הנה הבעיות, בואו אני אעזור לך רגע להשתפר, אני אעזור לך למצוא אותן, אני אעזור לך לדבר עם מפתחים כדי לפתור אותן. הכל חיובי, אוקיי? תזכור, הכל בסוף, אה, כמו שאנחנו אה, כקונסיומרים רוצים הרבה יותר חיוביות, ככה גם בסוף האנשים שמרכיבים את האנטר אז סקיוריטי מוכרים, רנסום וויר זה פחד, אוקיי? סקיוריטי מוכרים בחיוב, לדעתי. אתם גם נותנים את השליטה ללקוח, הוא למעשה מעלה אצלכם את, את הדאטה, הוא מגדיר את האפליקציות, ואתם אומרים לו מה החולשות שלו, נכון? בדיוק, פשוט נותן לו כלים להיות יותר בטוח. זה, זה נראה לי... כל בן אדם בסוף, כל חברה, אתה מייצר משהו, אתה מעלה לענן, אתה מעלה, לא משנה איזה אפליקציה, לא משנה גם לאן אתה מעלה אותה. אתה רוצה לדעת שאתה... טוב, איך להיות טוב יותר. זה מה שצריך בעצם לכוון אליו לדעתי. אי אפוק שאלה, כן. Okay. מייקרוסופט, היינו ארבע וכמעט חמש שנים במייקרוסופט. Uh, uh, בעצם, uh, לא, זה דווקא לא, היינו כאילו מחויבים שנתיים תכלס. Uh, בעצם במייקרוסופט בנינו צוות. Uh, uh, הצוות, ש... שוב, וויז זה צוות. אוקיי, okay, בסוף. ומה שבנינו זה, במייקרוסופט לקחנו את אדלום, בנינו את הקבוצת uh, Cloud Security בארץ. Uh, גדלנו מהחמישים שהיינו באדלום ל-500 במייקרוסופט. בנינו פה ביזנס של מיליארד וחצי דולר. Uh, בסקיילים מאוד גבוהים, זו חוויה מאוד uh, בסוף, uh, גם אם זה לא סטארט-אפ שלנו וזה, גם אם זה כאילו בארגון מאוד גדול, זה בסוף משהו שבנינו, וזה שלנו, זה היה כאילו בסוף שלנו. Uh, אחרי ארבע ומשהו שנים הרגשנו שזה כאילו ה... זה הזמן כבר להמשיך הלאה, כאילו כבר עשינו, הרגשנו שמיצינו את האזור הזה, ובגלל שאנחנו צוות אז זה היה די מהיר, <laughs> עברנו ביחד. תראה, חמש שנים זה הרבה זמן, כאילו הרבה אנשים נכנסו למיקרוסופט שהם לא אנחנו, ומיקרוסופט זה מיקרוסופט. זה, וואו. השאלה הייתה, השאלה הייתה איך עושים בעולם כל כך רווי פתרונות, איך עושים דיפרנציאציה. זה אחת הבעיות הכי קשות היום של סטארט-אפים צעירים. אין לי פתרון לאיך לעשות את זה. אני חושב שבסוף, אני חושב שבסוף יש באמת אין סוף בעיות. כלומר, יש באמת אין סוף בעיות לפתור. אני חושב שהדרך היא... כן להיות מסוגל להתמקד בבעיה לא ללכת רחב מדי, וכן להיות מסוגל להתמקד בבעיה מאוד ספציפית שכואבת למישהו מסוים, שעדיין לא קיבל איזה מענה. וכשאותה פרסונה בעצם תראה שיש פתרון לזה, היא צריכה לקפוץ על זה, כי מכולה, יש הרבה פתרונות, אבל את שלה לא פתרו עדיין, אוקיי? וזה חלק מהוולידציה, איך מצמצמים. יש, יש לסטארט-אפים... הרבה מאוד uh, פעמים נטייה לפומו, כלומר, uh, פומו של וואי, למה אני לא עושה את זה, למה אני לא עושה את זה, למה אני לא עושה את זה. צריך, uh, נקרא לזה פאסון. אתה צריך את הפאסון כדי להגיד, וואלה, אני לא עושה את זה. Uh, זה. זה משהו שהוא מחוץ לסקופ שלי. המוצר שלי עושה איקס, וכחלק מהוולידציה, אגב, למי ששאלה, הרבה מאוד פעמים שואלים אתכם שאלה, האם אתם עושים את זה, ו... בתחושה אתה אומר, וואלה, הוא... ממש הם רוצים שנגיד כן, אבל התשובה היא לא, הם לא רוצים ש... הם רוצים באמת לדעת האם אתם עושים את זה או לא, אוקיי? ואם תגידו להם לא, הם יגידו, אה, אוקיי, אז אני לא אשאל אותך שאלות על זה, כי אני אסתכל לפתרונות אחרים ש... וזה הכל בסדר. אני הייתי שואל כמה אתה משלם. על זה, לאט לאט. אני אומר, לא, זה בסוף, בגלל זה אני אומר, זה ה הפנימי של מה הכיוון. אה, אז השאלה היא בשביל משקיעים. למשקיעים, בסוף לדעתי זה יותר ויותר נוטה, שוב, אני מדבר על המשקיעים שאני מכיר, זה נוטה יותר ויותר לכיוון הצוות. צוות חזק, צוות שיודע to deliver, שמביא ניסיון שהם אומרים, וואלה, הוא ידע לעמוד בזה. אה, לדעתי זה מנצח. רעיון, כמו שאמרתי, ויז שינתה שלוש, ב... כאילו שלוש פעמים במהלך ההתחלה. הצוות, זה מה שמשנה בסוף. אני באמת באמת מאמין בזה, ש... אה, צוות זה מעל הכל. באדלום לא הכירו. אדלום זה היה עולם באמת קצת אחר. אני יכול טיפה להסתכל, אפשר ממש להסתכל על השמונה שנים האחרונות ולהגיד, תוך שמונה שנים, מטורף להסתכל על מה קרה בארץ. לפני שמונה שנים לא היו כזה הרבה השקעות בסייבר. המשקיעים שלנו, שתיים מתוך השלושה, זה היה השקעה הראשונה שלהם בסייבר. נקודה. זה היה ניסוי, הם מאוד אהבו את הצוות, התחברו, אמרו, טוב, זה גם לא היו בסכומים שהיום מדברים עליהם בוויז. זה היה חלק מהפורטפוליו, כן התאהבו בצוות, נתנו בו איזה מין כזה קליק שצריך לקרות, וראו איך זה הולך. אני כן יכול להגיד שהיחסי משקיעים עד הלום בתחילה, מאוד שונים מה מהיחסי משקיעים וויז, אוקיי? כאילו, ב� בניסיון שמביאים, בכמות, נקרא לזה, הרצון שלהם, כן, להשפיע ולהכווין. זה, זה, אני חושב שזה ביחד, אבל זה, בסוף זה טנדם. אבל כן, בסוף זה צוות, לא משנה מה הולכים. מה הדבר הבא, ינון? אם אנחנו, אמרת קודם, ישראל מאוד מאוד טובה בתחום של סקיורטי, והפכנו להיות מעצמה. אתה חשוף להרבה מאוד לקוחות וחברות, מה הדבר הבא שאנחנו יכולים לנצח בו? ארגונים, אה, טוב, יש, יש, אני לא, אני לא, לא נביא שוק ולא זה, בסקיורטי אמרתי לכם כמה אזורים שהם... מהשיחה שלך, שבאמת עלו והם חסרים. אני חושב שבכלל העולם היום, אם הייתי צריך לתת קו מנחה רגע, העולם היום יכול, יש לו הרבה פחות טולרנס למורכבות. הייתי חושב הרבה יותר איך להנגיש יכולות קיימות בצורה פשוטה לקהלים רחבים יותר. Uh, זה יכול להיות ממש בכל עולם ועולם. איך אני, יש המון סטארט-אפים שמתעסקים באיך אני מנגיש מייל, uh, הזכרת, ל, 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 באפליקציה. אני רוצה שלכל אחד באפליקציה שלי, יהיה, uh, באייפון שלו, יהיה מייל. אוקיי? מה זה אומר? לא יודע, תכף נבנה מוצר שמנגיש אמל לכל בן אדם. Uh, אני רוצה מוצר שמנגיש אפליקציות לכל בן אדם. אז יש המון uh, no code, low code, uh, דברים שמאפשרים לך לבנות אפליקציה או להרכיב אפליקציה בלי לדעת קוד בכלל. זה מדהים, אוקיי? זה מאפשר לאנשים לעשות יותר, זה מנגיש כל אזור שתיגעו בו, אה, היכולת בעצם להנגיש אותו יותר לקהלים יותר רחבים ולהוריד, להוריד את הבר הטכנולוגי, לדעתי, זה מעולה. גם yeah. וויז בסוף, מה היא עושה? היא לוקחת קלאוד סקיוריטי ומעולם שהוא טכנולוגיית חלל צריך לשלם... אין סוף כסף לאנשים שמבינים מה זה Cloud Security, היא הופכת את זה למשהו נורא פשוט, שכל בן אדם יכול לבוא, לפתוח, בין אם הוא מפתח, הוא לא מבין, Cloud Security, פותח וויז, רואה תמונה, אומר, וואלה, זה מה שאני צריך לתקן, יופי. הפישוט הזה של העולם הוא קריטי, ולדעתי כל... זה מדהים שזה הגיע ל-B2B ולא רק ל-B2C, זה בהחלט. היה פה שאלה כאן מאחורה. Wow. אז אני אענה בגדול רגע. השאלה הייתה על מה, כאילו, בחצי שנה הזאת של וויז, במה השקענו. אז היה באמת, כאילו, יותר פרודקט שעושה ולידציה. הפיתוח, קודם כל, הקים תשתיות. מה שאמרנו, זה ממש תשתיות מעולות, קודם כל. אחרי שהיו תשתיות, בנינו, נקרא לזה, את המרכיבים האלמנטריים שצריכים להיות לנו. חיבורים לסביבות ענן, דאטאבייסים שידענו שנשתמש בהם, ממש הרכיבו את ה... החלקים ואת ה-UI, כולם צריכים פורטל, כולם צריכים... בעצם בנינו את התשתיות האלו, וברגע שהיה קליק בוולידציה, בעצם הם עברו לפתח את הפיצ'רים שהגדרנו. אז בעצם הייתי אומר שזה באופן מאוד מפתיע, ברוב עוד, עוד משהו שאני בדרך כלל נוטה להגיד, מפתחים מקבלים הרבה יותר נקודות על אם הם מחקו קוד מאשר הם הוסיפו קוד. אוקיי? זה כאילו באופן כללי, לסגור חוב טכנולוגי, לעשות... דפריקציה לדברים שלא בשימוש, דווקא בוויז יצא שבגלל האופן שבו בנינו את המוצר, ה-gradual, והתכנון בעצם של הפיתוח, ואיך באמת, נקרא לזה, איך ניצלנו את השישה חודשים האלו, יצא שכמעט לא זרקנו קוד. ממש, כמעט אפס קוד נזרק עד היום, שזה די מדהים, האמת, גם תורם לשנה, כאילו זה, אבל בסוף זה מה שעשינו בחצי שנה, פשוט לאט-לאט. מה שהיינו בטוחים בו, פיתחנו. כן. וואי, וואי, וואי. Uh, השאלה הייתה לגבי איך עושים uh, ולידציה לפיצ'רים. טוב, זה, זה עוד שעה וחצי אפשר רגע לעשות על זה. בגדול, אני אגיד שבמשפט אחד, אני אגיד על פיצ'רים, מה שמאוד חשוב לעשות עליהם, כאילו, השאלה שאני שואל את עצמי היום על כל פיצ'ר שנכנס, זה מה ה... אם אני רגע משרטט לעצמי את הפיצ'ר הזה בעוד חמש שנים, אוקיי? איך הוא נראה אז? מה אני יכול או לא יכול לעשות כשזה רץ על מיליוני לקוחות בעולם? כמה זה עולה לי? כמה קשה לי להתקין את זה? כמה אני צריך להשקיע בתמיכה של זה? עכשיו, זה לא נכון להשקיע את הכל על ההתחלה. אני לא אומר שכל פיצ'ר צריך להוציא כאילו זה, אבל זה מאוד עוזר כדי לעשות ולידציה בשלב מאוד מוקדם לפיצ'ר, ולהגיד, וואלה, תשמע, זה לא באמת סקיילבל, זה יפה שמבקשים את זה, אבל זה לא באמת סקיילבל ב... זה... למוצר. זה לא נכון למוצר, זה לא משתלב לי באיך שאני רואה את המוצר. עכשיו, אני יודע שזה קצת באוויר, אבל זה, אני אתן את ה... זה תרגיל של total cost of ownership שהוא מאוד חשוב. כדי להבין רגע, תה, לעשות כזה fast forward לפיצ'ר ולהבין איפה הוא משתלב ואיפה לא. אגב, אני רק אגיד על משהו מאוד חשוב בוולידציה לפיצ'ר, באינטראקציה בין פרודקט ופיתוח, רק על זה גם אפשר לדבר הרבה מאוד. אני, יש נטייה הרבה פעמים בסטארט-אפים להגיד, טוב, טוב, יאללה, למפתחים שחררו, בואו תעשו את זה כבר ותגרמו לזה לעבוד. זה לא תהליך נכון. התהליך הנכון באמת, כאם, אם אתם באמת הולכים קצר, רצים ספרינטים, תעשו מה שאתם רוצים. אם אתם מכוונים רגע למרתון, אה, ליוניקורן, לסקיילים גדולים, הדרך הנכונה היא באמת לתת לפיתוח את הזמן שהוא צריך כדי להבין איך הוא ניגש לבעיה הזאת. מה התשתיות שהוא צריך לבנות קודם כדי לתמוך בפיצ'ר כזה, ולא לא, לא להאיץ, אה, כאילו, לקנות בזול, או לפתח בזול, עולה הרבה הרבה יותר מלפתח ביוקר, אוקיי? אצל הלקוח... אוקיי, השאלה איזה פידבק אצל הלקוחות אני מחפש, אני מחפש רפיטביליות. אני מחפש כאילו אה, רפיטביליות של בעיה מסוימת, של גישה מסוימת אצל הרבה מאוד לקוחות. אחד מהסיכונים הגדולים בסטארט-אפ בתחילת הדרך זה שהמוצר, מה שהוא הופך להיות זה מין כזה... ממש, זה כאילו מין כזה כוכב ים עם זרועות בכל מקום ועושה הכל כזה, זה גרוע, אוקיי? זה, זה מערכת, זה פרודקט שאי אפשר לתמוך בו לאורך זמן. וחלק מאוד גדול זה להבין, רגע, מה הסיפור המוצרי. אני אתן דוגמה רגע, אני סורי שאני חוזר לוויז, אבל זה באמת, אני חושב, דוגמה טובה. וויז היום מחליפה בארגונים שישה, שבעה, שמונה מוצרי סקיוריטי. במוצע, ב ui אחד, אוקיי? עכשיו, איך עושים את זה? כי באמת, זה לא שכל הפרודקטים האחרים מפגרים ולא הבינו, אבל בעצם הם יצרו, אמרו, הנה בעיה, נבנה לך חוויה מסוימת. הנה בעיה, נבנה לך חוויה מסוימת. הסיבה הייתה שניסו כאילו לתת פתרונות לעולמות תוכן מסוימים, ואז אמרו, טוב, ביחד יש איזושהי סוויטה שמכסה לך את העולם. אבל זה לא מה שלקוחות רוצים. לקוחות שואלים, איך אני עושה Cloud Security? לא שואלים איך אני עושה קונטיינר סקיוריטי, או איך אני עושה AWS סקיוריטי. הם אומרים, אני עכשיו בא לפתח לקלאוד, תגיד לי איך אני עושה שם סקיוריטי. אז הדיפרגמנטציה הזאת, חלק מאוד גדול ממנה, זה בעצם עבודה מוצרית של איך זה חי ביחד במוצר אחד. וולידציה שם, חלק מזה זה באמת, איך זה מתחבר לי ל... כאילו, לחוויה הזאת של קלאוד סקיוריטי או לאפ, ואני לא נכנס יותר מדי עמוק בעולם בעיה מאוד ספציפי, שעכשיו... אני לא אוכל לצאת ממנו אחורה, כאילו, כוכב ים, אוקיי? שאלה אחרונה יש לנו, נכון? לא. אין ביקוש, זה בסדר, זה טוב. לא ל... בבקשה. וואו, השאלה היא איך עשינו פרייסינג. פרייסינג זה קריטי, אוקיי? פרייסינג זה בעצם איך מתמחרים, כאילו, את המוצא. האמת שאני אגיד שכאילו במייקרוסופט יצא לי להתעסק, וגם באדלום, כאילו יצא לי להתעסק בפרייסינג שנים, ספציפית בקלאוד, אז כאילו די הכר, כאילו הכרנו איך השוק הזה נראה, והכרנו כאילו את כל האופציות, הכרנו מה טוב, מה רע, והיה לנו די קל לבוא עם איזשהו פרייסינג יחסית פשוט. מה חשוב בפרייסינג? פשטות, אוקיי? כאילו פרדיקטביליות, פשטות. היו הרבה מאוד מודלי פרייסינג שהכשילו מוצרים. אני היום, כשאני בא לרכוש מוצר, אני לא עושה את הבחינות של המוצרים הטכניים, לוויז עצמה. אבל השאלה הכמעט יחידה שאני שואל, זה איך, איך הפרייסינג של המוצר הזה עובד. למה? כי זה מייצג יותר מהכל, את ה... האם זה מתאים לי לאיך שאני רוצה להשתמש בו, או לא. ותתפלאו כמה זה חשוב בפרייסינג, אה, כדי להבין את, אה, איך אני מתכוון להשתמש במוצר. אז בוויז, הפרייסינג הוא קודם כל פשוט, ושתיים, ובגדול מייצג את איך שאני מדמיין שמשתמשים במוצר בלונגרנד, אוקיי? כאילו, הוא אומר, תשמע, אה, לא משנה, כאילו, סופרים בעצם אה, Workload, אבל בגדול הוא אומר, אני רוצה לפשט לך את הסביבת ענן, אתה כלקוח אה, מריץ X Workloads בסביבה, אני סופר לך את ה-Workloads הזה, לא משנה אם זה קונטיינר, VM, Serverless, לא, לא אכפת לי איך אתה מריץ את הקוד, אני סופר לך כמה תכלס, כמה קוד, כמה, כמה כוח אה, אתה מריץ שם, ואני בעצם מתמחר לך לפי זה כאינדיקטור לגודל של הסביבה. ואני חושב שפשטות כזו היא מאוד חשובה, היא גם מייצגת אה, הלאה, איך לעשות, איך, איך הארגון צריך לראות, איך הוא גדל עם זה, כי הוא יכול גם להבין את הגידול, אז הוא יכול לראות את זה פיוטר פורון. ואני רק אגיד שבאמת פרייסינג הוא... אם, אם אין לכם ניסיון בפרייסינג, שאגב, זו עוד נקודה מאוד חשובה, פקג'ינג פרייסינג, כי ארגונים מאוד מסתכלים על זה, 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 זה חלק קריטי בהחלטה. אז תתייעצו. כן, התפיסה אומרת שארגון ממוצע משתמש בערך בכ-60 ספקי סקיוריטי שונים, ואם אתה מחליף שישה-שבעה מהם, אז אתה יכול לתמחר לפי השישה-שבעה שהחלפת. זה הפרייס פוינט, לא דיברנו על זה. אוקיי, אז אני... קצר. שאלה מעולה. עם מי אנחנו, השאלה הייתה עם מי אנחנו מתייעצים. אנחנו מתייעצים רק עם מי שמשלם לנו. הסיבה היא שמי שלא משלם לנו יכול לתת כל עצה שהוא רוצה. לקוחות שמשתמשים במוצר יכולים לתת, באמת אני מקשיב באמת אני מקשיב להם. יועצים יש בכל מקום, יכולים לתת לך אינסוף טיפים. הם לא אקאונטבל לזה בשום צורה שיש. יש בסוף לקבל עצה, צריך להיות איזשהו רף. אינגייג'מנט uh, מסוים, uh, ואני אגיד גם בהקשר הזה, על הפליפ סייד, uh, על מה אתם מתייעצים, אוקיי? Uh, יש נטייה, הרבה מאוד בסטארט-אפ, אני אגיד, טוב, אני אביא בן אדם והוא יפתור לי בעיה מסוימת. Uh, אני אביא מישהו והוא יפתור לי פרייסינג. אני אביא מישהו והוא יעשה לי את הפיץ' ללקוחות. אני אביא מישהו והוא יעשה לי את ה-POV פרוסס. אני אביא מישהו והוא... זה לא עובד, אוקיי? אי אפשר לעשות outsource לבעיות core שלכם, כי אף אחד בסוף... אף אחד בסוף לא יבין את העומק שלהם ולא יוכל להחליף בסוף אתכם, שאתם רואים את התמונה המלאה ביצירה הראשונה שלהם. אחרי זה כבר ייקחו את זה, יריצו עם זה, יעשו לזה סקלאפ, הכל טוב. אז השאלה שלך על עם מי מתייעצים, קודם כל עם מי שבאמת יש לו skin in the game. שתיים, תחשוב טוב-טוב על מה אתה מתייעץ ומה אתה מוציא החוצה, אוקיי? כי רוב הבעיות, כאילו באמת עדיף לא... עדיף אולי לשמוע דעה, אה, לא כדאי לעשות לזה אאוטסורס. <עוד> טוב, המון תודה לכל הקהל ולך ינון שבאת וחלקת אותנו. <עוד>